שמי דניאל כהן סגי. לפני מספר ימים הופיע רומן שלי בשם אהבה גרמנית, שבין השאר עוסק ביחסים המורכבים שבין יהודים ישראלים לגרמנים. חוץ מזה, אני רוצה פעם ראשונה פה לספר סיפור ייחודי שקרה לי שם. הספר עוסק בשלושה מעגלים. המעגל האחד הוא של שאול, שהוא מנסה להתחקות אחרי בדיה ששמע בילדותו מאמו. המעגל השני הוא של דודו, שהוא יוצא מתוך החיים המאוד לא אטרקטיביים שהוא חי למסע בעייתי במינכן שבגרמניה, ושם מתאהב בבייטה ונרצח. המעגל השלישי הוא של נלה, אמו של דודו, שהיא חיה בעולם שלא שלה בדיוק. היא לא אוהבת את העולם שהיא חיה בו. היא בורחת למינכן, יוצרת לעצמה חיים מחדש, והיא זו שמגלה את תעלומת הרצחו של בנה דודו. שלושת המעגלים האלה הם ייחודים מאוד ואטרקטיביים מאוד מבחינתי, שסוף כל סוף הדבר הזה יצא לאור. אני נסעתי כמה חודשים אחרי מלחמת ששת הימים באמצעות סטיפנדיה של משרד החוץ הגרמני ללמוד באוניברסיטת מינכן. הסטיפנדיה לא הספיקה, והייתי צריך למצוא לי מקורות הכנסה. אחד האנשים שלקח על עצמו עליי מטריה, הייתה אישיות רדיופונית בבית שירונפום, ברדיו הבווארי, והוא המליץ לי להיפגש, מבלי שאני יודע עם מי, עם גרמני שגר בפרברי מינכן, והוא שימר במרתף ענק של למעלה מ-200 מטר מסמכים ועיתונים וכל מיני דברים שהוא פשוט ברח איתם מברלין בסוף המלחמה. אני אחרי שנה שהייתי שם, בערך שנה, חשבתי על עבודת סיכום, עבודת המאסטר. וזה לא עניין של מה בכך להשתלט על השפה הגרמנית בתקופה מאוד מאוד קצרה. היו לי בהחלט קשיים. והוא סייע לי. היה לו הנושא של העבודה שלי היה הניו יורק טיימס בין השנים 39-45. הניסיון של העיתון ושל המול שלו להסתיר את השואה של היהודים מהציבור האמריקאי. היו לו שם 2,075 גיליונות של הניו יורק טיימס, שהם בעצם כל שנות המלחמה. ותוך כדי מהלך העבודה, הוא הבין את הצרכים שלי, ופתאום סיפר לי שהוא היה יד ימינו של גבלס. הוא לא עשה את זה במכה אחת, הוא עשה את זה בחתיכות-חתיכות, אבל אני הבנתי תקב. זה היה קשה. זה היה קשה לשבת עם בן אדם במשך תקופה ארוכה, יחסית, ולהתמודד לא רק עם העבודה שעשיתי, אלא עם העובדה שישב פה בן אדם שבעצם ליווה את גבלס מימי הלימודים שלו, נדמה לי בפרייבורג או בהיידלברג, משך 15 שנים. חלפו המון שנים מאז. זה לא... במרכז אירופה, גרמניה, לא שואלים יותר מדי שאלות. באופן אחד שאתה נמצא בסיטואציה מאוד לא נחה, והוא גם שילם לי עבור הזמן שלי. גם עבור הזמן שעשיתי את העבודה, הוא שילם לי. הוא חשב שאני צרפתי בכלל. זינזי פרנסור הזה? אני לא אמרתי לו כן, לא אמרתי לו לא, אבל הוא גילה את זה.
ואני חושב שגם מבחינתו זה לקח קצת זמן, הוא לא אמר כלום. הוא היה גם איש די מוזר, די סגור בפני עצמו, רווק זקן, ושמצאנו יחד את ה... ביחד הזה שאפשר לנו גם לעשות את העבודה המשותפת שהוא ביקש ממני וגם את העבודה שלי. אני ניתקתי איתו כל קשר. מהרגע שאני יצאתי משם, מה שאני קורא הבונקר שלו, והייתי צריך לשמור בסוד כל מיני דברים, ואני גם לא דיברתי את זה. עד היום אני לא סיפרתי את זה לאיש. גם לא היה צורך. אני למעשה מיד עם תום הלימודים שלי, על אף זה שהיו לי הרבה אפשרויות להישאר שם, הציעו לי כל מיני הצעות, חזרתי ארצה והלכתי לעבוד בטלוויזיה בירושלים.